דיברנו איך להשתמש באמצעות השכל ולהגיע למקום של האין שכל. אוקיי. זה כמו בניין בין 40 קומות. ולמה בא לי הרעיון הזה דרך אגב? קודם כל, כי הוא היה קיים שם, נגיד, מהסיפור על הבנייני התאומים, שהם בשתי דקות הם סיימו את הבניין. באנלוגיה, לא יודע אם סיימו את השתי דקות, במגדלי התאומים שהייתה את השריפה. אוקיי. אז אמרו שהיו כאלה שבתוך כמה דקות הצליחו לרדת במדרגות את כל הקומות. אז אתה לא מכיר את הסיפור, אז תשמע, אז תדליק, תשמע את הסיפורים. עכשיו, באנלוגיה, לדיון שלנו, זה ככל שאתה יותר מתורגל, שם לא באמת הוא מתורגלים, הוא יותר רצו. כשבאמת תרצה לצאת מבינה, דטיק-טק תמצא את הדרך החוצה. עכשיו, אבל איך בא לי בכלל הדבר הזה לתת מודעה? כי בדיוק אתמול ראיתי את הסרט גודזילה, במקרה הייתי צריך, בדיוק זה קפץ לי בדוגמה, והיה שם קטע שהם נמצאים בתוך הבניין, מוקפים במפלצות האלה, והם צריכים לצאת. אז הם מתקדמים ליציאה, עכשיו, ובכל הבניין יש מפלצות, הם עדיין לא מפלצות. הם נעים בתוך הבניין, כי הם עדיין עם המפלצות, ובכל קומה יש מפלצות, אבל הם בדרך החוצה. כאילו, אז אתה אומר, אבל למה אתה נע בבניין? בכל מקרה יש לך בכל קומה מפלצות, למה אתה נע? אני נע, אבל אני בדרך החוצה. הבנת? זאת אומרת, אתה בתוך הדבר שמן אתה רוצה לברוח, בו אתה משתמש כדי לנוע החוצה. אז בדיוק זה קפץ, זה הדוגמה. וזה השכל, וזה דוגמה שכל שיש בכל דבר. בדיוק. ואז אני רוצה לשאול, אבל אין דרך יותר קצרה? כאילו, למה לא לקפוץ מהקומה 40? יש דרך יותר קצרה. תשובה, תשובה. לקפוץ מקומה 40 זה גם לוקח זמן, נכון? נכון, אפשר לקפוץ מקומה 40. נכון, נכון, נכון. עכשיו, אבל גם לקפוץ עכשיו, ואם אתה נגיד, אם אתה נגיד במשקל נוצה, ואתה רוצה לקפוץ מקומה 40, זה יקרה לך עוד יותר זמן. נכון? יפה. אז מה זה אומר? זה אומר שאני בעד שתקפצי החוצה. תשים משהו אחר. אי אפשר למצוא כפתור שבשנייה אחת הוציא אותי החוצה. מה, אני חייבת לעבור את כל הקומות? מה, אי אפשר מהחלון לצאת החוצה? אני צריך את כל המסלול. תשובה, את יכולה גם מהחלון לצאת החוצה, שאלה אם את יודעת את הדרך. כי אני טוען שמתוך כל חוויה אתה יכול לצאת החוצה. יש אדם שאומר, לא, אני לא יכול מכל חוויה לצאת החוצה, אני צריך ללכת לחוויה ספציפית, אני צריך לעזוב את זה, לעזוב את זה, לעזוב את זה, להתנתק, להתבודד, ואז לצאת החוצה. אני אומר, לא, אתה יכול לקפוץ החוצה. איך אני אקפוץ החוצה? אני אראה לך את המסלול הקצר ביותר. מפה החוצה. דבינה? מה אבל כשאתה קופץ אתה מתרסק, וכשאתה יורד במדרגות אתה יורד ברגע שלם, כאילו, איפה... תשובה, זה נכון. בהנחה, תראה, אנחנו מדברים על דימוי אחר, אנחנו מדברים על אם החוצה פירושו אחדות הכל טוב, אתה נמצא בתוך מערכת שאתה רוצה לצאת מתוכה. עכשיו, הדיון שלנו מדבר שהחוצה הוא כולו טוב. הוא כולו טוב. מה זאת אומרת, אתה לא מתרסק. אין, אתה בחוץ ואתה משאיר. אתה לא חייב גם את 40 קומות. אתה לא צריך, אתה לא צריך. עכשיו היא שואלת, עכשיו היא שואלת מה, אני חייבת לעשות את כל התאר שם, בדימוי, אנחנו קודם אמרנו שלהשתמש בשכל כדי לצאת ממנו, זה כאילו כמו לרדת במדרגות ולצאת החוצה, או לטפס ולצאת החוצה, לגב. אז היא אומרת, גם מה, אני חייבת לרדת את כל המדרגות ולצאת, מה, אני לא יכולה עכשיו לצאת מהחלון? כאילו, למה אני צריכה להשתמש בשכל באיזה תהליך ולצאת החוצה? מה, אני לא יכולה יותר קצר? תשובה, את יכולה יותר קצר. ואתה יהיה לי פחות מפלצות בדרך. נכון, נכון, ואתה יכולה בשני החוצה. שאלה, אני יודעת את הדרך קיצור. השאלה, אם את יודעת את הדרך קיצור. זאת השאלה. קודם. קחו לדוגמה, איך היה בסרט אתמול? אז אני אסביר לך, מה היה בסרט? איזה גודזי? באחד מהם, כי הבנתי גם שיש גם כמה גרסאות של הסרט הזה. אז מה שהיה שם בסצנה, שהם היו למעלה, הם היו חייבים לברוח מהחדר, והם הכל היה להם, והם כל הזמן כאילו היו במדרגות, עד שבסוף הם הגיעו לאיזה חדר. ועכשיו מסביב היו שם את כל המפלצות. עכשיו, אז קודם הם היו לצאת החוצה במדרגות, עולים, יורדים, יורדים, עולים. אבל עכשיו, ברגע שכבר לא הייתה להם ברירה, אמרו להם, יש לכם 30 דקות, לעזוב את הבניין לפני שמפוצצים אותו. אז מה שהם עשו, הם מצאו פתאום הדרך הקצרה ביותר. הם לקחו איזה חבר, זרקו אותו מהחלון, שברו את החלון, וקפצו החוצה. זה הכל. יש לזה, זה משל יפה הדבר הזה. כן, כן, זאת אומרת, שאם אין לכם ברירה, אז אתה, אותו, הנה, יצאתי החוצה. מה פתאום שהם ירצו לקפוץ מהחלון, אבל שאומרים לך בדלת, עומדים לנשוך אותך, אז אתה קופץ גם מהחלון. בשריפה גם קפצו מהחלון. מה שאתה אומר, שאם אני מרגישה בחוויה שלי... אני אסביר לך משהו, תקשיבי, בן אדם... אני באותו רגע יצא החוצה. נכון, נכון. עוד על אוטומט, בלי להתאמץ. בלי להתאמץ. כי דוגמה, בן אדם נגיד שמאבד את ההכרה, בן אדם שמאבד את ההכרה לדוגמה, אז... מה זה מאבד את ההכרה? אתה מגיע לסף קיים מסוים ואת אוטומטית אתה נוטש את הגוף, כי אתה לא יכול להישאר פה, זה לא תולי בך.
אותו דבר גם בכאב הנפשי. יש כאב נפשי מסוים, שאם אתה מגיע אליו, אתה נכנע. ברגע שאתה נכנע, אין לך בעיות. זה התבטלות? לא יודע מי, לא יודע מי, זה לא משנה. זאת התבטלות? יש לך סוג, גם אם זה היה, וגם אם זה לא היה, זה הכל ברמה מסוימת. מה אתה מדבר עליך? אני מסביר. על מה היא דיברה? את שואלת אותי על מה היא דיברה. אותה בהפסקה, את שואלת אותי עכשיו. לא, היא נתנה דוגמה, זה מה שאלה. אז אני מסביר, אז אנחנו מסבירים. אנחנו מדברים על העיקרון. בעיקרון, ברמה הנפשית, אם בן אדם סובל, רק כי הוא נלחם במנגנון. זאת אומרת, אני לא רוצה את מה שקורה עכשיו. אבל יש סף כאב מסוים, שאם אתה חווה אותו, אתה נכנע. וגם אם לא תרצה. אם אתה סובל כאילו מאוד, אתה בסוף... מבחינה נפשית. מבחינה נפשית, ואז יהיה לך הכי טוב בעולם. יהיה לך כל כך טוב, עד כדי כך שאתה יותר לא תפחד להרגיש רע. למה בן אדם מפחד להרגיש רע? יש כל כך טוב אחר. למה בן אדם מפחד להרגיש רע? כי הוא אומר, רגע, אולי זה יימשך, אולי זה יימשך, אולי זה יימשך. אבל אם פעם אחת אתה תגיע לסוף ותראה שאחר כך זה טוב, יותר טוב מכל מה שיש לך, אז תגיד, חבל שזה לא יותר מהר. זאת אומרת, אתה אומר, אם אתה חווה סבל והוא ממושך, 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 בסוף... לא, זה תלוי בעוצמה, זה תלוי בעוצמה שלו, בעוצמה. זאת אומרת, שאם את תחווי בבת אחת את כל הסבל שיש בעולם, טיק-טק מוציא אותך החוצה. ולמה ברמה הלוגית? דבר הוא יותר רע ככל שהוא מתקרב לשורש שלו. נכון? אם יש רע ויש לה רע שורש, אז ככל שאתה יותר קרוב לשורש שלו, אז יותר רע. אבל זאת אומרת שהכי רע זה בשורש של הרע. אבל מה קורה אחרי השורש של הרע? זה אחד. מזכיר לידע, לא? כי השורש של הרע, כי השורש של הרע הוא האחד. לפני הרע, לפני השורש שלו, יש את האחד. זאת אומרת שאם הרע גדל, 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 אתה מגיע לשורש, אז אתה באחד בעצם. אז אם ככה, אז יש גם הדרך של הטוב להגיע לשם. יש הכל מה שאת רוצה, מה שאת רוצה יש. אנחנו פה מנסים לחסוך. לחסוך את הסבל הזה? לקצר את הזמן. לקצר אותו בקטע של לתת לך כלי לעשות את זה יותר מהר. מה, אפשר בלי הסבל הזה? גם להגיע לזה? אם אתה בסוף, לא אכפת לך אם אתה בסבל הזה או לא. תכלס, מה? זה כבר סבל יש בעולם. סבל. אם הגעת לסוף, יש לי שאלה מעניינת, אם הגעת לסוף, בכל זה, אתה יכול לחזור עליו? אבל בגלל שזה שאלה אחרת, קבל תשובה אחר כך. מה הבנת? אני מבינה שכן יש דרך להגיע יותר מהר להבנה של ה-B1 הזה. אם אני חווה מסה קריטית של סבל, שבבת אחת מוציאה אותי... מסה קריטית זה לא מספיק. תראי, הגוף שלך יכול לחוות סבל על עצמה מסוימת. הנפש שלך יכולה לחוות סבל בגודל אינסופי פחות אחד. אז את צריכה להגיע לאינסופי פחות אחד? לא, את צריכה להגיע לאינסוף. אז באינסוף את קצת החוצה. תביני, סבל קיים רק כשיש טיפה טוב. נכון? לכן, כדי לסבול, לכן את יכולה לסבול אינסוף פחות אחד. מה זאת אומרת? אחד זה לא? כל זמן שיש לך טיפה טוב, את עוד יכולה לסבול. כשיהיה לך... שהסבל יחסל את כל הטוב, שאפילו טיפה טוב אין, אז אין סבל. זאת אומרת שברמה העקרונית, אני מנסה לראות אם הבנתי, אם בחוויה שלי הגעתי לסבל האין סופי פחות אחד, עכשיו אני יוצאת. אתה יודע, את שם. את שם. כשאת עוברת לאין סוף, אז יצאת. כן. מה זה הפחות אחד הזה? הטוב, אני מנסה להגיע אותי כל הזמן. אם הכל רע אצלך פחות, אם הכל רע אצלך, זה בתנאי שיש משהו שטיפה טוב לך. לא יכול להיות שהכל, הכל, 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 הכל יהיה רע, כי אם הכל יהיה רע, אם הכל יהיה רע, לא היית יודע מה זה טוב, אז לא היה לך רע. אז מה זה הפחות אחד הזה? הפחות אחד, הכוונה שזה לא בשלמות. זאת אומרת, אתה חווה רע, אבל לא בשלמות. כי אם זה בשלמות, אז זה כבר לא רע. למה אחד? למה לא שתיים? כי שתיים זה כבר גדול. אחד, הכוונה, מינימלי הכרחי. הבנו את הנושא הספציפית. עכשיו, מה שאנחנו עושים כאן, זה מראים לך דרכי קיצור. מה שהסברתי, זה כמו בניין שאתה רוצה להתפנות ממנו, או אתה רוצה לפרוץ אליו, ונבין מה השכל ההפוך של זה, אתה רוצה לפרוץ לאיזה בניין, מה עושים שרוצים לפרוץ לאיזה בניין? מביאים את התוכניות של הבניין. אם רוצים לפרוץ, ואם רוצים לצאת מהבניין, גם אתה צריך לתוכניות לבניין. איפה התוכניות? איפה פתחי מילוט? אז מה שאנחנו עושים פה, זה מסבירים איפה פתחי מילוט. אם אתה שואל מספיק פעמים, למה? יצאת. אם אתה זה, יצאת. כאילו, מראה לך את הנתיבים החוצה.